שלום חברים, כאן גיל ואורי. היום אנחנו נשחק בבלונס במוד בשם בננזה. מי שלא יודע מה זה בננזה, זה מוד כזה שבו הכסף הוא לא מוגבל ואתם יכולים להעלות כמה איקו שבא לכם עד מ10,000, אפילו אתם יכולים 30,000 ויש לכם את הכוח ללחוץ כל הזמן על הבלונים. אבל בכל זאת אנחנו לומדים לשחק היום במוד הזה כי זה המוד הכי מגניב של בלונס. אז כן, הרכב שלנו הולך להיות סופרמן, עץ בננות ומסוק. נחזור אליכם כשנמצא יריב. אז כן, אנחנו מצאנו יריב, הוא גם פרץ את המשחק. אוקיי, יצא לנו עולם די טוב, אנחנו נקווה שהוא לא יעביר אותו. אוקיי, זה יהיה הרכב שלנו. ויצא לנו קוסם בהגרלה. אוקיי, אנחנו נתחיל את המשחק עם המסוק שלנו. אוקיי, הוא עוד עכשיו לא שם כלום. הנה הוא שם סיכות עכשיו, איפה שהבלונים יוצאים. אוקיי, יש לנו עכשיו 1,800 שקל, 2,300. אנחנו נשפר קצת את המסוק שילך על אוטומטי. זהו, עכשיו בינתיים אנחנו די מוגנים בסך הכל. המסוק שלנו ברמה 2. הבן אדם הזה עכשיו לא שם כלום, הוא מסתמך רק על סיכות. אנחנו נשים עכשיו עץ בננות. נמלא פה את כל הריבוע בעצי בננות. והבן אדם הזה הולך לאבד כמה חיים. עכשיו הוא שם לו נינג'ה. עכשיו הוא בטח ישפר ל-850. עכשיו אין לנו מקום לעוד עץ בננה. יש לנו חבר ששותף לערוץ, הוא לא בדיוק שותף, הוא עוזר לנו לפתח את הערוץ, אילי פונברג. תודה על כל העזרה שלך, על כל הפרסום, על כל מה שאתה עושה, אתה מלך פוני. ואנחנו גם רוצים להודות על 11 סאבים. כן, זה די הרבה, רק אתמול פתחנו את הערוץ, יש לנו גם מעל 100 צפיות, שזה המון. יש לנו סרטון שקרוב ל100 צפיות, אז אנחנו רוצים להגיד לכם תודה, ואולי יום אחד גם נתפתח להרבה. והכי תודה כבר אמרתי לאילי פונברג, אתה מלך. כפי שאתם רואים, הכסף כאן מגיע בכמויות מטורפות. אנחנו עוד רגע נתחיל לעלות את האיקו, הנה שלב 10 הגיע, נתחיל עכשיו לעלות לראות איקו. שהבן אדם הזה לא הולך, הוא לא כזה טוב בלעצור את האמת, יש לו רק חייל אחד. הנה הוא בנה עוד אחד, עכשיו אפשר להמשיך לשלוח לו. קודם כל נשפר ל-3,200, אוקיי. עכשיו יש לנו סכום משוגע של כסף. וואו. אנחנו מקבלים המון כסף בכל תור. וואו, איזה משוגע זה. אנחנו מקבלים 180 בכל בננה, אבל אנחנו מקבלים בערך איזה 10 בננות כל הזמן, והנה הוא מחשב בלונים. וואו, הבן אדם הזה כל כך טיפש. לא טיפש, חכם, אבל לא, זה פשוט לא. בן אדם טיפש שלא יודע מה זה בננזה. אנחנו נעשה עוד משחק, לא על הבננזה,
עכשיו אנחנו נשחק על עוד מוד, קוראים לו ספיד מגה בוסט. זה מוד שאנחנו אוהבים, הוא ממש מגניב. המוד הזה, זה הולך ככה, שאנחנו בוחרים את השחקנים כרגיל. אנחנו נבחר את זה, אותו. עכשיו יש בוסטים, ואנחנו בבוסטים, הבוסט הוא לא מאיץ את השחקנים, הוא מעלה לכל השחקנים, הוא מעלה להם רמה. ככה שאם אנחנו רוצים טמפל זה אפשרי פה. אתה יכול פשוט לעשות פה דברים, כל דבר שאתה רוצה אתה יכול לעשות פה, כמו בבננזה. כמעט כל דבר, אי אפשר לעשות הכל כמו בבננזה, אי אפשר לעשות הרבה טמפלים רק אם יש לך המון כסף. אז זה אפשרי, אבל כאן הכסף הוא לא בלי הפסקה, הוא לא כזה הרבה. זה כמו משחק רגיל, והבן אדם הזה בונה מאבטחים. שזה לא טוב, הוא בטח יעשה שזה יוריד לנו חיים. אנחנו לא אוהבים שמשחקים מולנו ככה. זה שיטה מסריחה. אנחנו אוהבים משחק נקי שלא עושים כל מיני דברים בשביל לנצח ולקבל מדליות. כמו הבן אדם הקודם שכישף בלוני צבא של קשת. לפני המשחק רשם לי לייט גיים, שזה אומר משחק מאוחר, והוא עשה אותו מוקדם. זה בן אדם מוזר. בעולם הזה יש לנו שיטה ממש טובה. אבל זה משחק רגיל, פה זה לא השיטה שלנו. השיטה מתבססת, נעשה אותה פה גם, השיטה מתבססת על הסירות שעכשיו שמתי. שיורות טילים. אנחנו משדרגים אותם לזה שזה יורד טילים, אבל בגלל שאנחנו במגה בוסט נוכל לשדרג את הסירות לשדרוג שעולה 20,000 שקל, זה השדרוג האחרון. שזה מפיל צפלין בירייה אחת. הנה עכשיו הוא כבר התחיל להוריד לנו חיים. מהמאבטחים שלו, וזה לא שיטה שאני אוהב במיוחד. סופרמנים פה זה די קשה לשים. אבל עדיין אפשרי. אני לא יודע איך כבר נשלחים בלוני זה ספידוואט, הבנתי. אוקיי, אז כן, הנה תראו, אפשר לשלוח כל תור, אולי לפחות רק 5 בלונים. זה לא הרבה. לקח כאן הרבה מאוד זמן לעבור את 700. הוא מתחיל להוריד לנו הרבה חיים. אנחנו רוצים להגיד קודם כל גם תודה לכל הסאבים שלנו, לכל 11 סאבים שלנו שעוזרים לנו להתפתח כערוץ. אמרנו את זה כבר, אבל אנחנו אומרים עוד פעם תודה. ולכל מי שצופה בנו גם תודה. עכשיו בגלל שהוא עושה לנו שיטה מסריחה אנחנו נחזיר לו, נשלח לו דבר שהוא לא יוכל לעמוד בו. אנחנו רוצים לגמור את זה איתו כי אנחנו לא אוהבים לשחק מולו. עכשיו אנחנו נראה לכם מה המגה בוסט עושה. הנה ראיתם, זה שדרג את זה. עכשיו תסתכלו, הקוף פה הקטן, תסתכלו את השדרוג שלו, הנה הוא כבר מת. הוא היה מסריח אז אנחנו החזרנו לו את זה ככה. וכאן מסתיים הסרטון שלנו. אם אהבתם תתנו לייק וסאב, ויאללה ביי. ביי.